David. Yeshli Sherla Prati Bishvilcha. ואני מצערת אם אני לא מתאים. אם השאלה לא מתאימה. אם השאלה שלי לא מתאימה. כן. אבל אני רק רוצה לדעת אם אתה יהודי. אם ניתה. אם אתה יהודי, יהוד. יהודי. אני, איך אומרים, converted. התגיירתי. אבל רק reform, אבל אני אוהב אורתודוקס יותר טוב. זה יותר כוונה, אבל זה קשה. זה בבית כנסת עם רפורם הם יותר ידידי, איך רוצה, הם friendly. It's a light Judaism. Yeah, but more friendly though. Yes. More friendly. Yes. Of all, אני לא צריך friendly, אני צריך strict. Yeah, okay. Huh? Ma? No, go ahead. Ani garba midbar im yesh ehad a bet knesset Paul in your tear. She ani tzadikle. Ze call le hayot reform. הם לא עושים שום דבר. מתי התגיירת? 1995. וואו. איזה המילה זה בשביל converted? Convert? הוא בעצם המיר את דתו. המיר את דתו. אני ארשום לכם את זה. אוקיי. אני גדלתי. רגע, שנייה, תני לי לסיים. המיר את דתו, ובעצם זה שהוא המיר את דתו, הוא התגייר. ברגע שהוא הפך להיות יהודי, מתגייר, כן. אז הוא התגייר. הפך להיות יהודי, התגייר. למה? כי זה מהמילה גר. גר. גר זה זר, נוכרי. זר או נוכרי. אומרים נוכרי. אומרים בארץ נוכריה, נוכריה. ארץ נוכריה זה ארץ שהיא לא ארץ ישראל. או ארץ זרה, זה גם אפשר להגיד. אבל זה הכל באותו רעיון של גר, זר, נוכרי, גר. גר זה מה ש... מכיוון שהוא עשה תהליך, אז הוא נקרא גר. הוא התגייר. אבל אם הוא לא היה עושה את זה, אז הוא נחשב גוי. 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 כן, באנגלי גוי זה לא נחמד. אבל זה המילה. לא נעים. אבל זאת המילה, גוי. יש אנחנו, כן, אבל... יש במדינה, יש בארץ ישראל אנחנו והגויים. כן, אבל... מה שכתוב על היהודים, שהם צריכים להיות אור לגויים. כן. כתוב את זה בהרבה מקורות, שהיהודים צריכים להיות אור לגויים. כלומר, להביא, אחרי שהם יתקנו את עצמם, להביא את האור אל העולם. זאת גם הסיבה שיש הרבה אנטישמיות, דרך אגב, אבל זה סרט אחר. כן, דברי. רגע, רק שלום קצר לדפנה ולעניה, שלום דפנה. שלום. עניה, שלום לינדה. זהו, עכשיו אנחנו ממשיכים עם דיין, קדימה. זהו, אני רק
לשאול על שואלת על דוד. אני curious, ואני רוצה להגיד לך, לך או לא, שיש לי יש לי חברה, הכי חברה שלי, היא מלוס אנג'לס. חברה או חברה? חברה. גורפרנד? חברה. חברה, כן. חברה זה קומפני. כן, כן, כן. היא מלוס אנג'לס, וגם היא התגיירה. כן. והיא מודרן אורתודוקס, אבל כשיש לי שאלה על הדתי, אני שואלת עליה. על הדת. את שואלת אותה. אותה. אוקיי. I wouldn't say אני שואלת עליה. אם את שואלת עליה, אז את שואלת מישהו אחר. אני יכול לשאול עלייך מישהו אחר מהקבוצה. אוקיי. אבל אם אני שואל אותך, אז אני מדבר איתך ישירות. אוקיי. בסדר? כן. טוב. יופי. אניה, מה נשמע? מצוין, תודה. מה את מספרת לנו היום? אני גיליתי שיש הרבה הרצאות ממש מעניינות באתר של אוניברסיטה בר אילן, וראיתי הרצאה או רעיון עם מנכ"ל של תיאטרון הבימה, נועם, שכחתי את שם משפחה שלו. נועם זמל. כן, כן, כן. איש ממש ממש מעניין, ושמחתי מאוד בגלל שיש לי אתר חדש לראות הרצאות וללמוד על התרבות הייחודי, במיוחד בתיאטרון, ואני אוהבת, תמיד אהבתי תיאטרון, הצגות, אז עכשיו, אם יש לי זמן, אני רואה הרצאות ורעיונות. נפלא. כן, ואני ממש ממש ממליצה את הרעיון עם נועם סמל. סמל? סמל, כן. אפשר למצוא את זה ביוטיוב. כן. והוא מדבר בצורה מאוד מאוד ברורה על שיתוף פעולה שלו עם נתן אלתרמן, עם שלמה ארצי, עם אנשים אחרים, אז זה היסטוריה של התרבות היהודי, ממש כן, אני חושב, אם אני לא טועה, הוא הגיס של שלמה ארצי. שלמה ארצי היה נשוי לאחותו. אם אני לא טועה. אני לא בטוחה, אני לא... שלמה ארצי היה נשוי, אני לא בטוח שהוא עדיין נשוי לה, ששלמה ארצי היה נשוי לאחותו, אבל לא חותם על זה, לא בטוח בזה. אבל אני שמח שאת יכולה לראות רעיון בעברית ולהבין הכל. איזה יופי. אני אוהבת לראות רעיונות והרצאות, אפילו אם אני לא מבינה את הכל. נפלא. זה כיף גדול לשמוע אם אנשים מדברים באופן יפה, כן? יפה מאוד. כל הכבוד. נפלא. ורוניקה, מה שלומך? תמונה חדשה. שלום, זיו. כל בסדר. תמונה חדשה, אני רואה. כן, זה בשבילך. מה, וואו. תודה רבה. לא, כי הסמלה הייתה שחורה פעם, עכשיו היא לבנה. כן, כל הזמן אתה שואל, ועכשיו אני החליטי שהגיע הזמן להחליף. טוב, את כבר צריכה לדעת שאני תמיד מעדיף לראות פרצוף אמיתי ולא תמונה.
כן, כן. לא משנה לי איזה תמונה תשימי. כן, אני יודעת. אני אנסה, אני מבטיחה. טוב. מי עוד יש לנו פה? מילה, מה שלומך? את במיוט. אם תפתחי מיקרופון, אנחנו גם נשמע. אנחנו לא שומעים אותך. מילה? לא. טוב, כנראה שזה לא שינה המיוט. יש לך בעיה במיקרופון כנראה. לינדה, מה שלומך? עכשיו? עכשיו כן. או, מילה, כן. עכשיו כן. כל בסדר, תודה רבה, אין חדשות. שלי, אין לי חדשות. אין חדשות, טוב. כן, אני שאלה, למה את מחליפה השם שלך? למה החלפת את השם שלך? כן, זה קרה, לא מילה, אני חשבתי. למה? זה שאלה... Yeah. אני לודמילה, אני לודמילה, זה חיה, השם שבת שלי, קרינה. אוקיי, כן, זה חיה, הזום של בת שלי, קרינה. אוקיי. ואני קראתי לה קרינה, קראתי לה קרינה בית בגלל זה. כן, קרינה בית. שלום, שרה. שלום, שרה. שלום. היי, שרה. היי. מה נשמע? הכל בסדר. מה אתה? מה איתי? הכל טוב. מחכים לחורף שלא מגיע. או, עדיין חם שם? בואי נשאל את לינדה. לינדה, חם לך עדיין? אין לינדה. לינדה? לדעתי חם, כן, אני עדיין מסתובב עם בגדים קצרים, אז חם. אבל... גם פה. כן. טוב, את במדבר ממש. מדבר? מדבר, דזרט. אוקיי, יא. נכון? כן, נכון. אבל ביום... ראשון, אני טסה לארצות הברית. ביום ראשון הזה? כן. וואו. Yeah. איפה לארצות הברית? לסיאטל. אה. לכמה זמן? שבועיים. אוקיי. Okay. אז yeah. לא תצליחי להיות איתנו. אין מספיק. סורי, סליחה. לא תצליחי להיות איתנו. לא תצליחי? You won't succeed to be with us. Oh, yeah, maybe. Yeah, because right now it's 9 a.m. Maybe, I don't know. אני אנסה. אוקיי. דוד, יש לך סיפור בשבילנו היום? כן, can I share it on chair? אני, אנחנו מחכים, רק לך. Oh, you have disabled sharing. How do I put it then? What? Ah, you want to share the document? The hasipur. Yeah. It's okay. Not too big. Okay. You can do it. Okay. Can somebody else read? After all, I read it several times and they read it faster because you have your own song you want to put later, so we could do it faster, huh? With maybe Linda or... דפנה, בואי תתחילי. אוקיי. היו מזמן, מזמן בארץ, לול. התכוונת לארץ, country? Wow, it's a story that I made up. No, because if it's ארץ, so it's with Aleph, not with Ein.
Okay. Well, this is a land, in the land of... In the land, so it's Eretz. Eretz, it's with Aleph, not with Ein. Oh, well, I screwed up again. Oh, no, it's all good. No worry. It's all good. That's why we are in class, huh? To learn. Haya Tarnigol Hodu Tseir Beshem Tum. Tom. Tom. Oh yeah, Tom. היו לו חברים והרבה מה לאכול. נכון. מזג האוויר היה נעים בארץ לול. כן, שוב אני מזכיר, ארץ עם א' ולא עם עין. טוב, תתרגמי את זה. אוקיי. It was long, long ago in the country of Lul. There was a turkey, a young turkey by the name of Tom. Great. He had many friends. To eat, but I don't know. He had many friends, and he had what to eat. And he had something to eat. Okay, the weather was nice in the land of Lul. Nachon, and Lul in Hebrew, it's the name of the house of the turkey. Oh, the chicken. Right? So land of Lul, it's actually the house of the chickens. Okay, Lul. Sarah, boy, תמשיכי. איזה שרה? שרה זמרת. Sarah G. Oh, Sarah G. Okay. Haya lo kol davar shetonago hodu yochol haya lekavot lo. So was he had everything that a turkey was able to hope for him. Yes. Okay. Ach, Leroa Hamazal, who the whole Bichlal Lo Haya Tov, Tom Haya Ma'od Metufas. Metupash. Is that the end of the sentence? Le Mar'e, Le Tipesh, or... Boy, Nedayek. Tom היה מאוד מטופש למראה. מראה וטיפש, or כך הוא חשוב. כך הוא חשב. Okay, this looks like a hard sentence, so let's see what I can do. כן. He had everything that he could hope for, but לרוע המזל, bad luck. Unfortunately, but unfortunately, he, in general, was not good. Tom was very, is that, you know, foolish or silly or? I don't know how you say it, but it's kind of fool to look at. You know, he was foolish to look at, right? And silly. Okay. What David, he was what? Goofy. Dumb and silly to look at. Dumb and silly, yes, okay. He was very dumb
to look at and silly. Or so he thought. No, at least that's what he thought. At least Kach is at least? Can. Okay. So should I read the next sentence? No, the next hour. The next hour. which paragraph is it in the second? Atem mevinim. אני מחפשת את זה. בשורה הרביעית. אתם מבינים? כן. תום לא יכול היה לדבר עברית. עכשיו הייתם חושבים למה שטרנגול. כן. הודו ירצה לדבר עברית. זה די. אתם מבינים? תום לא יכול היה לדבר עברית. עכשיו אתם חושבים למה שטרנגול הודו ירצה לדבר עברית. Is it talking about chess? What? Chess? What chess? The game? No. She's talking about Turkish. About what? Turkey. Chickens. Chicken. Roosters. Turkey. Chicken. Okay. Because I saw hoodoo and I thought it meant Indian. India. It's India, yes. Indian chickens. It's Indian chickens. It's called turkey. זה די חריג. נכון. זה די חריג. חריג. למה שטרנגול? שטרנגול. הודו. יצא לדבר עברית. יוצא לדבר עברית. אבל כן. הוא היה קצת מוזר בכל מה קרה. בכל מקרה. אני סבור ש... סבור שבגלל זה הוא רצה... ראה. ראה את עצמו. בטרנגול. כטרנגול הודו מטופש. מצוין. אניה, בואי תתרגמי לנו את זה. אתם מבינים? ככה. מאיפה? שורה רביעית, אתם מבינים? אוקיי. You understand. Tom was not able to speak Hebrew. Now you may think why a turkey may want to speak Hebrew. Zedei, what is harig? Harig, rare. Rare, okay. Rare. It's very rare. What for? The turkey may want to speak Hebrew. But in fact, he was a little bit weird, strange. I suspect that because of that, he thought about himself or seen himself as a stupid turkey.
Dumb turkey. Foolish turkey. Yes, okay. Dumb. Diana? Can. יש לי שאלה אחד. בכל מקרה, באנגלית? In any case. In any case. Okay. יום אחד, תום פגש תרנגול הודו מורה. מורה. המורה היה חכים. חכם מאוד, ממושמע, וקפדן על הגיאה. כן. המורה, תרנגול הודו, קראו זיו. אוי. איזה צירוף מקרים. צירוף מקרים. כן. מקרים. הוא אמר לתום, אף אחד לא אמר שאתה מטומטם, כן. מטומטם, בדיוק, בציניות. בציניות. דוד, בוא תתרגם את זה. אתה רוצה להתעסק איתי? בבקשה. כן, let me see where she started. יום אחד. One day, Tom met a turkey teacher. A turkey teacher. Yeah. Wait a minute. Yom Ehad, he met a turkey teacher. It's very smart. But the teacher was very wise and strict. And no, not strict. Disciplined. He was very disciplined and strict about pronunciation. Right. The turkey teacher was named Zeev. Oh. What a coincidence. Yes. That's where she stopped. Okay. No, I went. I said, Tom. He said to Tom, okay. No one said you were stupid. Exactly. Now that's done with sarcasm. He said, "Say you're supposed to say it sarcastically." That's what I try to say. Okay, Linda. Beziniut is sarcastically. Beziniut. Beziniut. Yes, zini. Zini, come zini. Okay. Leachar tufa. לאחר תקופה זין? קצרה. Oh, I've skipped a line. I'm having trouble with the print's really small. קצרה למד תום לדבר עברית די טוב. די טוב. עכשיו תום היה חכם וממש ממש נאה. אפשר היה לחשוב שתום היה מאושר עכשיו, אבל הוא לא היה. יופי. ורוניקה, תתרגמי את זה. In another period? לאחר תקופה. תקופה is period, right? Right. So in another period, in different period? No. After a short period. Okay, קצרה. After a short period,
Tom learned to speak Hebrew quite well. Mm-hmm. Now Tom was smart and what is Nahe? Very nice looking. Ah, okay. Really, really nice looking. Mm-hmm. We can think that Tom was now happy, but he wasn't. Good. Very good. בואי, שרה, תסיימי את זה. שרה ג'י. Last line. Yes. Mashahu hatafrid oto. Hatafrid. Yes, someone bothered him a lot. Something bothered him not a lot. Not mishahu, it's mashahu. Mashahu, yes. Ze haya rak shavua lifnei chag chodim. Ahodim. Lema ata mitkaven, David, le-Thanksgiving? Oh, yeah, it's... Az lifnei chag ha-hodaya. Lifnei chag ha-hodaya. And this was only a week before the holiday of Thanksgiving. What? Right. Atem sipitem shehas... הסיפור הזה יש סוף טוב. אתם ציפיתם של הסיפור הזה יש סוף טוב? של הסיפור הזה. כן, אתם ציפיתם של הסיפור הזה יש סוף טוב? Did you expect that the story had a good ending? As a happy end? אני חושבת שזה סיפור עם סוף פתוח. בואו ננסה להבין מדוד מה הוא רצה מאיתנו. אני אוהבת את הסיפור של דוד. כן, סיפור יפה מאוד. דוד, מה רצית להגיד לנו? תגיד לנו, what? מה רצית להגיד לנו דרך הסיפור? Because it was Thanksgiving, close Thanksgiving. Should I cut off the stop share, okay? Yes, yes. All right. I hope you all enjoyed it. But yes, it was very nice. A lot of words I learned and I have to practice. טוב. קודם כל, it's ארץ לול, באלף. האם ציפיתם של הסיפור הזה יש סוף טוב? לסיפור הזה. האם ישאל אותך בצורה כזאת, האם יש לך טענות דרך הסיפור אל המורה שלך? Do you have any complaints to your teacher, to your Hebrew teacher, through this story? No, but what is Lul? The house of the chicken. Oh. So the land of the house of the chicken? Chicken. Yeah, if you're a chicken, that's where your house, that's where your land is, right? It's for children. You can call it as a Eretz Lul, Lul as a name. You can, yeah. It said Lul as a name. By the way, there is a Lul for children, little children too. When you put the kid in the... Like a playpen? It's a square. Yeah, what? Yeah. Like a box, it's called a playpen. Yes, it's like a playpen, like right, like a pen for
Hazirim, you know, for doesn't pigs also have a lul? Lul Hazirim? No. No? No. Okay. So, lul. Lechazirim, lechazirim, veizim, vekvasim, yesh dir. Dir. An apartment. Leparot, yesh refet. Okay. לסוסים יש אורווה. Stables. אוקיי. תודה. אני חושבת... לול על הילדים. כן. כן, אוקיי. לול יש גם לילדים. אבל לול, במקרה הזה, זה יכול להיות סתם שם. סתם שם. אז ארץ לול, זה לא חייב להיות לול הבית של התרנגולות, אלא סתם לול, ככה קוראים לארץ, לול. ארץ לול. לול גם, אני יכולה משתמש בלול כמו חוץ לארץ, לול לארץ, לול? חול, חול. חול, אוקיי. חול. חוץ לארץ. חוץ לארץ זה חול, אוקיי. לא לול, אוקיי. כן, חול. אוקיי. חוץ לארץ. כן, אוקיי. חול. אוקיי. כן. אז קודם כל, שלא יברח לי רגע, רציתי, מה רציתי להראות לכם? מה? טוב, בארץ, בישראל, יש תוכנית מאוד מפורסמת, תוכנית טלוויזיה מפורסמת עם אריק איינשטיין ושלום חנוך שנקראה אז לול. גם יצא סרט, ככה קראו לזה, לול, וזה היה מאוד מאוד מיוחד בשנות ה-70. בואו נשמע משהו משם, אתם תהנו מזה, אני חושב. זה מאוד ישן. למה לי לקחת ללב? יש לי דברים חדשים בראש. יש לי דמיון שעוזר לפעמים לשכוח. יש לי הרבה לאהוב מראש, יש לי תמיד חברים שעוזרים לשמוח. אין לי טוב, אין לי ללמוד, אין לי צחוק ותן לי לשמוע. תן לחיות ותן לטעות, תן לעצמך לסלוח. חשוב לאהוב, זה מה שרציתי לכתוב. לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ להתחלה. לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ להתחלה.
כן, זה למה לי לקחת ללב, אבל יש שם עוד אחד. עם ג'וזי קאץ. מאותה תוכנית לול. 50 שנה לפני, אריק איינשטיין ושלום חנוך וג'וזי קאץ. כן, זה מתוכנית שנקראה לול ב-1970 בישראל. אני חושב שהמילים לא כל כך קשות, אפשר להבין אותן, נכון? מילים לא מסובכות שם. נשמע כמו ה-70. מה? אה, שלום מר. שלום, שלום, סליחה על המוכר. זה נשמע כמו ה-70. כן. הסגנון של המוזיקה. גם הסגנון, גם הצילום בשחור לבן. כן, כן. טוב. זה מוזיקה שגדלתי עליה, למעשה. אבל גם אני אומר שגם המילים לא היו לא קשות להבין מה הם אומרים שם. זה הלול היחידי שיכולתי להבין מהסיפור של דיוויד, אז אני חיפשתי שירים שיכולים אולי להתאים יותר, אבל חוץ מהלול הזה לא. שאלות,
הבהרות, נושאים אחרים, בבקשה. אולי גם שם של התרנגולים, אם אנחנו... התרנגולים, בוודאי. עשינו אז את אני אוהב, אתה אוהב והיא אוהבת, נכון? שמעת את זה? עשינו את זה ועשינו גם את... שמענו ביצוע של שלמה ארצי לזאביק הקטן, של יבאיה, יבאיה. אבל אפשר למצוא משהו של התרנגולים, בטח, בשמחה. זה חבורה מופלאה. אני יודע מה. כן. כן, זה, אני אוהב את הכוריאוגרפיה כאן, זה משהו מדהים. נעמי פולני עשתה פה עבודה שהיא פשוט קסם, באמת. זה עוד תקופה שלפני שנות ה-70, זה 1963. וואו, זה הרבה. אבל שווה, שווה לראות את זה. כאן במקום שעוד דרכנו, אך בא הזמן להסתרף. עד מפרדים נימד אנחנו, מלך היד יפרסק ולבבינו מתרסק. החיילים הולכים מולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לפרח, ובול בדרך פותחים בשיר. אהבתנו אש בוערת, אהבתנו אדירה. ואם גם נמזמז אחרת, זה לא נורא, זה לא נורא. נחשוב עלייך יקירה. החיילים הולכים מולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לפרח, ומול בדרך פותחים בשיר. את בלילות נובים לטבוק, את הבדיחות ולענה. הרי בארוחת הבוקר את מציגות את בני מראה. וכששולחים אנו ידיים אל אחוריים חביבים, אל תדאגי ובינתיים ימה פניים עצובים. התנחני במכתבים, כך נשמתנו כאן נקרעת לכל לכל הגיוונים. אך בסיכום הרי לא אך כמה אנחנו נאמנים. וזה נמשך בתש ימים. אל תחכי לנו בבית, כאן לא יודעים מתי חוזרים. אבל לבטח עד הקיץ את זאת נאמר לך כי גברים את יכולה עם אחרים. החיילים הולכים הולכים בקרה, מלאים עוברים בקרה. לא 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 לא. כאן במקום שעות דרכנו. אתם לראות...
אתם לראות את השפה ההולנדית בסרט? זה היה הולנדית? כן, שהולנדית. אז בטוח הבנת את כל המילים. כן, בטוח. הנה עוד אחד מהתרנגולים, נפלא. את משפחים בישר חרקן ונהרות משקה קרוחים אבטיחים כאור החרקן היד גבעות התפוחים השושנים יפות בישרה מאחורי דוכן הפרים אבל אנחנו מול השפע כיחדים כסנדלרים על כן שתו וחול מוזמח ביין היום צעיר אתה מחר תסכים ורק היום הזול ומוכרתיים על הסכין, על הסכין השוק מחליף צבעים בלי הרף אבל קבועים בו המחירים כשהרופאים יוצאים לטרף אז אין חוכמות ואין שקרים אלינו בו ובהלך בו במקרחה ובסלחה גדול השוק אין איש מולך בו כולו שלך כולו שלך על כן שתו וחול מוזמח ביין היום צעיר אתה מחר תסכים ורק היום הזול ומוכרתיים על הסכין על הסכין כאן נסלסל במלוא רוננו כמו שאתם רואים הם קראו לעצמם The Rooster Roosters ולא the chickens, כן? the chickens בעצם hans, כן? תרנגולת מין נקבה. אז הם לא רצו שזה יתפרש כמו chickens, כאילו, גם chicken זה פחדן באנגלית. אז הם קראו לזה רוסטר, נכון? אם ניגנת את המוזיקה הזה לצעירים, אם תצחקו למוזיקה הזה. מה? זה לא קול. אם ניגנת את המוזיקה לצעירים של היום, זה לא הכסול. לא, איפה? אף אחד לא יכול לשמוע את זה. האמת, שאני בר מזל, מכיוון שהבנות שלי, ביי דיינה להתראות. שמחה. הבנות שלי שומעות היום הכל ממני, והם שמעו את כל החומרים האלה, בקלות, לא הייתה לי אף פעם בעיה עם זה, אבל כמובן שזה לא מוזיקה שהם, שמתחברים אליה, צעירים היום. זה סרט אחר לגמרי. אבל זה תמיד כיף לשמוע. אני מצאתי תוכנית עם נעמי פולני, לכבודה לנעמי פולני, עם כל השירים ששרו אותם אנשים צעירים, צעירים באותה תקופה, כן? כי זה היה לפני אולי 10 שנים או משהו. זה לא היה תוכנית, לא הייתה תוכנית כל כך עכשווי, אבל זה היה ממש ממש כיף. לשמוע עם כל האנרגיה החיובית מהשירים. כן. אני מאוד מאוד אוהבת אותם. כן, אני מאוד שמח שאת בכלל עושה חפירה, ממש חפירה, חופרת בתוך השורשים של מוזיקה ישראלית כדי להבין מאיפה צומחות הרגליים. יפה. זה יפה. זה קופץ מיוטיוב. אז אני לא חופרת, כן? לא, אבל את הולכת ושומעת תוכנית שלמה, כאילו על נעמי פולני, כן? זה יפה.
טוב, מה... אני חושב שזה מספיק להיום. דיברנו, קשקשנו מספיק. אלא אם כן יש למישהו משהו להגיד, לספר, לשאול, או... דפנה, הכל בסדר? כן, אבל אני עייפה. עייפה. אני רואה כבר חושך אצלך בבית. כן, כן, כן. זה ערב. כן. So, דפני, השבוע הבא, יש את סיפור לנו? שבוע הבא, דפנה, את צריכה לכתוב סיפור. אולי, אני לא... לפעמים, אני לא יודעת. את לא יודעת? אני אלך לסוף השבוע בחופשה, אני לרקוד, ולא הרבה זמן. אין לך הרבה זמן. אין לך הרבה זמן. כן. טוב. שרה, בכל מקרה, יש עכשיו שבועיים חופש, שרה לוג'י, שרה אייץ'. יש לך עכשיו שבועיים חופש, אז תספרי, תעשי לנו סיפור לאחרי שתחזרי, איך היה הטיול שלך בארצות הברית. אוקיי. מה היה בטיול בארצות הברית. אוקיי. בסדר? זהו, שרה ג'י, אם את רוצה, את מוזמנת בהחלט לכתוב לנו משהו לעברית, לשיעור הבא, שניפגש אולי בחמישי הבא, אולי בעוד שבועיים. בשבוע הבא יש לי טור ברופא שיניים. לא טיול. רק תור, לא טור, אלא תור. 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 תור, כן. לרופא שיניים. טוב, אז קודם כל שיעבור בקלות. שיעבור בקלות. סליחה. הכל טוב. שיעבור בקלות, אז לעוד שבועיים. גם בסדר. זיו, יש לי משהו מוכן. יש לך? מצוין. אז תביא לנו ליום חמישי הבא? כן. יופי, מצוין. אז יום חמישי הבא תביא לנו משהו, ובשבוע עוד שבועיים שרה ג'י תביא לנו משהו. אתה רוצה אותי לספר סיפור? בעברית, כן. איך שלוש דובים וגולדילקס. מה שבא לך לספר, תספרי, זה בסדר. אני אולי להגיד על ילדל עם בלונדיני, עם טלטלים. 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 לא משנה לי על מה. כל מה שתמצאי לנך, כל מה שתחשבי שהוא טוב, תביא אותו בעברית. סליחה? כל מה שתחשבי שהוא טוב, תביא לנו אותו בעברית. So I can tell any kind of story I want? Yeah, anything you want. Yes. Okay. But not about turkeys. רק לא על טורקיז, כן. We had enough of turkeys. להתראות, תהיו לי בריאים. תודה רבה. להתראות. מאוד כיף. אני שמח.